יבוא יום שיעשו כפתור, אתה לוחץ, שתי שניות אתה שם. יהיה, תראה, חכה יהיה. לא בזמן אלוהינו, אבל יהיה. אוקיי, אחר כך אולי לך נדבר, מה יהיה בעתיד? איזה מצוות מדעיות? יש לי, יש מדבר סרט שנקרא בחזרה לעתיד. מכירים את הסרט בחזרה לעתיד? שלושה. מה? שלושה חלקים, בחזרה לעתיד. שמישהו מוצא מכונת זמן, כן, והוא הולך קדימה, אחורה, אחורה. כן, כן. אז מה שקורה זה שאני, מישהו בא מהעתיד לפה, מביא לי ספר עם כל המצאות שהוא בעתיד. עכשיו, אלא מה? שהוא לא הביא לי, עכשיו, אני לא יכול להגיד לבינם איך לעשות את זה בדיוק, כי זה בשביל זה צריך להביא לי 100 מיליון ספרים. מה אני תקשיב, בעתיד יהיה ככה וככה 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 וככה, אתה מבין? אז, וזה גם היה יותר מדי, אז הוא הסביר לי באופן כללי. אז אני יכול גם להגיד לך מה יהיה בעתיד, בדיוק. איך אני יכול לדעת? כי אתה פשוט, מבחינת תהליכית, אתה מבין מה, איך התהליכים עובדים. אתה יודע מה יהיה בעתיד, זה הכל. יהיה פחות מאמץ, פחות, יהיה יותר משאבים, פחות מאמץ, יוכלו... כשתהיה יותר אחדות, תראו, משהו טוב, נדבר על זה אחר כך. בוא נדבר על זה עכשיו, בקצרה. יבוא יום שאנשים יהפכו להיות אלוהים, לא כמו מה שאני מדבר אלוהים, אלא אלוהים, מה שאנשים חושבים אלוהים. מה אנשים חושבים שזה אלוהים? לברוא עולם. יבוא יום בעתיד שאנשים יוכלו להגיד ויפיל ויפיל. אז יהיה מלחמת האלוהים, כן נגיד יפיל, אז נגיד לא יפיל, אז התחילו לריב. עכשיו איך אפשר לגרום לכך שיהיה פה פיל מזה שאני רק אחשוב על הפיל? אני אחשוב פיל ויפיל, איך עושים? מאוד פשוט. אם המדענים ידעו איך לקחת את האטומים של האוויר ולעשות להם טרנספורמציה לאטומים של פיל, כי בסופו של דבר זה רק משחק של אטומים, פלוס ידעו איך לקרוא את מערכת המחשבות שלי ולעשות את הטרנספורמציה לפקודה, אם הוא חשב על פיל, פלוס חשב רוצה פיל, אז הנה, רוצה פיל, תפעיל את המנגנון שהופך את האטומים האלה לפיל, יהיה פיל, זה הכל. אבל עדיין לא יהיה האלוהים שאני מדבר. לא, זה משהו אחר. ואז, אחרי שזה יתפתח העולם כל כך, אז אנשים ירצו להיות האלוהים שלי. כי הם הבינו שגם זה לא נותן להם שום דבר. הוא יגיד, אבל אני רוצה פיל, יש פיל, וגם אני לא רוצה. מה זה קרה? לא, אבל היום בן אדם אומר, אם רק הייתי יכול, הייתי אומר... זה שקר! אני אומר לך שעד שבן אדם, האחרונים, יתעוררו בסוף. זאת אומרת, בן אדם שיש לו שכל, הוא אומר, גם אם אני אגיד שיהיה פיל ויהיה פיל, זה גם לא יהיה עושה אותי מאושר. צריך משהו מעבר. יש כאלה שאומרים, לא, מה פתאום? תן לי שאני אגיד שיהיה פיל ואני אהיה מאושר. אז הם בסוף, בעוד 1,000 שנה, 2,000 שנה, מיליון שנה, אתה יודע, בהם צריך להיות גם שיחרב העולם, ואז יעשו אחד חדש. בכל מקרה, כשהגיעו לזה, הם יחוו ויראו שגם כשהוא אומר יפיל, ויפיל, זה עדיין הוא לא מושלם. כן, אבל זה עדיין משהו, בצד הזה כן משהו. והם נגיד, אני רוצה להיות שם, הוא יהיה שם. מה זה שם? הגוף הזה תעבור לשם, פעם תחליף את הטוב לשם. מצד מסוים זה כן מה שאתה מדבר עליו. מצד מסוים מה שאתה אומר בעצם. אני מדבר על משהו אחר. לא מדבר על שינוי פיזיקלי. לא, אבל עדיין זה יכול להיות, עדיין יכול להיות שזה יהיה במקביל בעצם למה שבן אדם רוצה, שכל הזמן, כל רצונו, כל דבר שיהיה הוא יהיה כרצונו. אני לא מדבר על זה. זה נקרא להיות אלוהים. אני מדבר על להיות אלוהים האמיתי. יש אלוהים האמיתי, זה יותר גדול ממנו. שכחת את הסיפור. אם אתה רוצה כל דבר... אז אתה עדיין מצומצם כי אתה חווה רצון. לא. לא משנה, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו בוא נדבר עוד פעם על סיפור הכאבים. עכשיו יש לך כאבים, אז מה מפריע? הכאב ככאב. נכון? כן. תסביר את העניין. אפשר להגיד שמה שמפריע לי זה יותר העניין שהכאב משביל אותי משהו. אוקיי, אז אם הוא מוגבל אותך, אז איך אתה מתמודד עם כל שאר המגבלות שלך? שאר המגבלות פחות מעניינות אותי, כי למשל אני לא צריך לעוף בשום מקום. יש לי מספר פעולות שאני צריך לעשות. אתה יודע כמה זמן היה חוסף לך אם היית יכול לעוף? היית בשתי שניות, היית בבית. זה רק שאני ארגל, מי לידע אם יש לי מלכת לעוף, אז הנה מעכשיו תתרגל, אז הנה נולדת מחדש היום, תתרגל שמהיום, מגיל 30, עכשיו זה חיים חדשים, ומעכשיו אתה מוגבל, אתה לא יכול לרוץ יותר מהר. מה ההבדל? זה שונה, תכלס. זה לא שונה, כשאין מגבלות, השאלה למה מגבלת מפריעה ומגבלת אתה מפריעה? כי במגבלה של לעוף, אתה רוצה פחות, למה אתה רוצה פחות? כי אתה חושב פחות שזה אפשרי. נכון. הבנת? אני לא חושב שזה אפשרי. למרות שיכול להיות, למרות שאם לכל האנשים בעולם היה מסוק, שמהבית עפים לשם, ולך לא היה. מה זה היה חסר? לא היית בוא, למה אין לי מסוק? אבל היה מדבר עליהם, איך היא מפעילה מסוג? אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אני לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, לא חסר לי. אבל אתה
נכון, למרות שבתת מודע זה תמיד חסר, כי אתה תמיד אומר, חבל שאני לא יותר מהר שם. תמיד בתת מודע אתה רוצה יותר מהר להגיע. אתה מבין את הנקודה? כן. עכשיו, כמה שנהנית קודם, מה אתה פרקטית יכול לעשות פחות טוב? לדוגמה, אמרת לסחוב דברים? נגיד לסחוב דברים. אוקיי, אז תגיד תודה על זה שפעם יכולת לסחוב דברים. כאילו, ואם, תבין, אתה נהנית, אתה סובל יותר כי פשוט התרגלת יותר. אז מה עכשיו תתרגל? יש תהליך הטמעה, תהליך התרגלות. ככל שתפנים יותר מהר שזה המצב, זה המצב. מה אתה אומר? ההתנגדות שלך לדבר, לדעתי, אם היית דוגמה שלם עם המצב שלך, תשים לב שאני לא עניתי לה את התשובה שלך. לא שהיא לא נכונה התשובה שלך. אבל זו תשובה של המוחלט. זה תבין שאין הבדל בין סוחב ולא סוחב. זה תבין שאין הבדל בין אם אהבון פה או שם. אז מה אכפת לי אם הוא פה או שם? אני לא אמרתי לו את זה. אמרתי לו, נכון, יש הבדל אם אהבון פה או שם, אבל בכל מקרה אתה מוגבל בעוד דברים, נכון? אז אתה מוגבל גם בזה. למה זה תשובה אחרת? זה לא שכל אחר, זה שכל יותר פשוט. כן, זה היה כאילו... אני הזדהיתי... כאילו את האחדות בנפרדות סבבה. לא, לא אחדות. אני הזדהיתי עם זה, נכון, באמת זה גרוע מאוד שאתה לא יכול להרים את השולחן ולהעיף אותו צ'ק, קומה שלישית, במקומו, מונח, נכון, אין אפשרות, נכון. אבל גם לירח על הרעול, בסדר, נכון. תתמודד כמו שאתה מתמודד עם זה, מתמודד עם זה. ואם הוא יגיד, אז מה אמרתי לו, תתרגל. ואז הוא ינסה להתרגל, וכשהוא לא הצליח, אז הוא אומר, רגע, אבל אני לא מצליח להתרגל. אז אני אמרה פה עוד פעם. נכון, אז רגע, אז תקשיב, אתה רוצה לדעת את האמת. זה לא משנה אם אבל נמצא פה או שם. וזה פתר, למה לא אמרתי לי זה מההתחלה? אני אומר, תקשיב, הייתי אומר לך מההתחלה שזה לא משנה אם אהרון פה או שם, הייתי אומר, מה זה לא משנה, אבל אני רוצה שהוא יהיה שם. אמרתי, טוב, הוא לא יאמין לי. אז אני אגיד, לא, נכון, אתה צודק, זה מצב קשה, נכון, מאוד קשה, תנסה להתמודד. אבל בסוף תגיד, טוב, אין לי ברירה, לא מצליח להתמודד, אתה לא רוצה את האמת, זה לא משנה. אה, באמת זה לא משנה, תודה רבה שאמרת, צלת אותי. אבל עכשיו בוא נדבר על הכאב, מההיבט של הכאב ככאב. מה, פיזית, כואב לך, זה לא מגביל אותך בכלום. זה לא נעים. מה? זה לא נעים. כן, זה לא נעים. היא בחורה מאוד עדינה, זה לא נעים, חותכים אותה. זה לא נעים, זה יקצות. זה מה זה? אתה שומע, הוא אמר נגיעה קלה בכנף. לא נעים כזה, תסעה. אני אסביר לך. הסיבה שזה כואב לך, זה כי את יודעת, לא, אוקיי, נגיד שעכשיו כואב לך אגב, וזה לא מגביל אותך בכלום, את רוצה, נגיד שזה לא מגביל אותך בכלום. למרות שכאב, בסדר. למרות שאם הוא לא מגביל אותך בכלום, אז אתה יכול לתפקד כרגיל. אבל בוא נניח שאתה מתפקד כרגיל, שאתה עובד כרגיל. הכאב הוא תמיד מגביל אותך במשהו. אתה יודעת במה הוא מגביל אותך? תמיד הוא מגביל במשהו. במה הוא מגביל? בריכוז. כשיש לך כאב אתה לא יכול להתרכז. אתה יכול לעשות הכל. לא רק כל הזמן. חלק גדול מהזמן. ותסבירו, תבינו, כשאני מסביר במה הכאב מגביל אותך, זה בעצם הפתרון לזה שהכאב מגביל אותך. הכאב מגביל אותך רק בדבר. אם הכאב לא מגביל אותך בשום דבר, לא היה בעיה. כי אם הוא לא מגביל אותך בשום דבר, אז את ממשיכה את החיים כרגיל לגמרי, ואת לא מודעת לקיומו. אבל הכאב מגביל אותך תמיד בריכוז. שאת לא יכולה להתרכז בלעבוד, לא יכולה להתרכז בשום דבר, אפילו לישון אי אפשר, אפילו לנוח אי אפשר. למה? כי אתה מרוכז בכאב. יפה. עכשיו, מסקנה, למה את סובלת? כי הכאב, כי את מרוכזת בכאב. מסקנה, מה צריך לעשות? זאת אומרת שהסבל, ומכך שאת מרוכזת בזה שכואב. מסקנה, צריך לנסות להתרכז במשהו אחר. מה אני לא אחר? איך אפשר? אני אסביר לך, איך אפשר? אני אסביר לך אפשר. עכשיו את אומרת, איך אני אצליח להתרכז במשהו אחר? מאוד כואב לי, נכון? אז אני אסביר לך, צריכה למצוא, אם נגיד כואב לך רגל, תני לעצמך מכה ביד, אם יותר חזק. עכשיו אני אסביר לך למה התכוונתי ברצינות. מה שאמרתי זה השיטה המדויקת, אני אסביר לך בדיוק. עוד שגם מה שאמרת זה. אוקיי, מה אחת אחת. אני אסביר לך. נגיד שכואב לך גב, את צריכה למצוא משהו שכואב לך יותר מזה שכואב לך גב. לדוגמה, כואב לי שהבית לא מסודר יותר מזה שכואב לי הגב. ואז אני מתרכזת באיך לסדר את הבית, יותר מאשר אני מתרכזת בזה שכואב לי הגב. למה? כי יותר כואב לי זה שהבית לא מסודר מאשר שכואב לי, כמו נגיד חייל בקרב, שהוא נפצע,
והוא לא, לא חווה את הכאב. למה? כי הוא חווה כאב יותר גדול. הפחד שלו שאולי הוא ימות, זה כל כך כואב לו, שהוא כל כך מרוכז בלא למות, שהוא כבר לא מרגיש את הכאב שכואב לו הרגל. תמיד הוא בסוף זה כואב. רק שהוא יש לו עכשיו כאב הכי יותר גדול. כואב לך, אבל אם זה, אתה עדיין עושה כל מה שאני מנסה לומר, זה שהסיבה שראה לך מהכאב, זה כי את חושבת עליו. את צריכה את המחשבה שלך להסיק ממנו כמה שיותר. זה אי אפשר. אם אין אפשרות, אז את חייבת לקבל את זה. זהו. לא, אני מדבר ברצינות. כי למה את סובלת? כי את רוצה לשנות. גזירת שמיים. אין אפשרות לשנות. את צריכה לעשות את המאה אחוז שלך, לנסות את המחשבה לקחת מפה לשם, כמה שאת יכולה. מה שתצליחי, תצליחי, מה שלא תצליחי, תקבלי. נגיד שעכשיו כואב לך גב, תנסי לעשות שהבעיה היא לא בגלל הכאב גב, הבעיה היא בגלל שאת חושבת על הכאב גב, ולהתעסק בזה שאת לא רוצה אותו. במקום לחשוב על זה, אני לא רוצה את הכאב גב וכואב לי הגב, במקום תראי, זה את, זה הכאב גב, וזה לא רוצה שיחב הגב. אז יש אחד לא רוצה שיחב הגב, יש אחד כן רוצה שיחב הגב, כי הוא כואב, ויש אחד באמצע. הוא אומר, לא רוצה שהגב יחב. זה אומר, לא, אני רוצה שהגב יחב. ואת באמצע מקשיבה לדיבור. סטופ, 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 לא רוצה, רוצה משהו חדש. אני רוצה להשקול את הפרחים, ואני רוצה שזה יפגוש את הפרחים עצמם. כאילו, במקום שאת נמצאת בין אני לא רוצה שיחב הגב וכואב הגב, במקום זה שימי את עצמך במקום אחר, במקום של אני רוצה משהו והוא ישנו. כאילו את נמצאת בתוך, את נמצאת כמו בתוך מלחמה, את נמצאת, יש מלחמה, יורים יריות, את אומרת, פוגעים בי, שיא החוצה. יש שני כוחות בעולם, כוח אחד אומר, אני לא רוצה שיחב הגב, כוח המציאות אומרת, אני כן רוצה שיחב הגב. את בדיוק עומדת באמצע מקשיבה למלחמה. את פעם אחת מזדהה עם ה... לא אכפת לי שהגב כואב? פעם אחת, לא, אני לא רוצה שהגב כואב. אבל רגע, אני לא רוצה, אז למה כואב? אז כואב, רגע, אבל אני לא רוצה, מה קורה? אני אומר לך, עזבי אותך למלחמה הזאת, תנסי למצוא משהו חדש להתעסק איתו. תבדקי מה אני רוצה, ומה אני יכולה, ותתעסקי בו. מה שאת לא רוצה, ולא יכולה, לא מעניין. ואם... עכשיו יש שתי אפשרויות. אז הבנת אותי? מה הבנת אותי? שיש בתוכי מלחמה, אחת שרוצה שיחב להגב, ואחת שאני לא רוצה שיחב להגב. ואני באמצע, מסתכלת על המלחמה במצדה איתה, ואז אני סובלת. כן, מזדהה עם שני הצדדים. זאת אומרת, ללכת אחורה, קדימה. ללכת למקום אחר, לא אכפת לי לאיפה. צאי מהמלחמה, יש לך בראש מחשבה לא רוצה, ויש מציאות שכן רוצה. רק מרגע. זה לא רוצה, זה רוצה, זה לא רוצה, זה לא רוצה שיחב להגב, זה לא רוצה. מה עושים? מחפשים משהו אחר, אומרים, בוא נמצא משהו אחר שיש שלום, תתחיל למקום של שלום, תתחיל למקום של אני. אתה צריך לתפוס לי את המוח מאוד חזק. אם תהיה אשת שלום. רגע, שנייה, תכף נגיע לזה, תכף נגיע לזה. תנסי להיות אשת שלום.